מי שבריא שייכנס, אחרת אני לא אוכל ללמד. לא, יש לך. אימון זה לא שאני בוחר את זה. יש חרוץ אחרים, כולם משתתפים. משחקים עכשיו 5 על 5 כיפים במדינות. 5 על המגרש, אתה בפינה של ההתקפה לך עכשיו, במגרש, וכן בפינות של ההתקפה. אם אני רוצה לעזור להם ושהם לא יצטרכו להחליט, אז אני אגיד לך תעמדי מאחוריו, ואז יהיה רק בתמונה אחת והם לא יצטרכו להחליט. משחקים 5 על 5 בליישן, מה הפוזיישן שלכם? מישהו מכם, אתם מחליטים, נותן כיף. ורק אחרי שקיבלת כיף, אתה יכול לרדת להגנה. אתם קלטתם על הכדור, הם הולכים לתת כיף, הם בחיסרון. יש לך פתרון של 5 על 4, אבל הוא לא יישאר לנצח. לנסות לנצל אותו כמה שיותר מוקדם לזריקה טובה. מה התרגיל? כשהמצב היה בהגנה, הוא מגיע לתת כיף. שמתם לב שעד שהשגנו את הכדור ואפילו עוד לא הכנסנו, הם כבר ירדו להגנה, זה אומר שלא הצלחנו להסתובב. לא הצלחנו לצאת ליתרון. ברגע שהכדור נופל מהרשת, מישהו משלנו חייב לקחת אותו, להגיע מאחורי הקו ולמסור מהר קדימה לאן? להמשך קו העונשין. מצב של הכדור. טוב, בול. אם אתה ראשון בהתקפה, לאן אנחנו רוצים שתרוץ? אנחנו בצד של הכדור. בואו. מה? בואו. נאללה, זאת הורגת אותי. כיפים בפינות אפשר כמובן לשחק לא רק 5 על 5 עם שחקן שישי שנמצא בחוץ, אפשר לשחק גם 4 על 4 עם שחקן חמישי שנמצא בחוץ וכו'. ואפשר לשחק גם 5 על 5 שיש כיף בכל אחת מהפינות. לרגע זה 5 על 3. אבל מה זה מכריח את ההגנה לעשות? כן, ההגנת מעבר חייבת להיות הרבה יותר ממוקדת, גם להספיק להגיע לצבע, גם לעצור את הכדור יחסית מוקדם, גם לדבר, כי למשך איזה 3 שניות הם בפיגור ממש גדול. ויותר מזה, משהו שמאוד חשוב בהגנת מעבר זה להתחיל אותה ברגע שהכדור נזרק לסל. הגנת מעבר טובה שמתחילה ברגע שהכדור נזרק לסל, תספיק לתת כיפים ולהתחיל לחזור עוד לפני שלהתקפה יש את הכדור. מהרגע שיוצא כדור מהיד לשלשה, או מהרגע שנכנס עליה עד שמכניסים את הכדור, עוברות בין 2.5 ל-2. בדרך כלל
זה מספיק כדי לתת כיף ולהתחיל לרדת. נגיד אבל במשחק, אם נגיד מישהו בראש ואז ישר רץ, כאילו, לא השומר שלו נגיד ישר רץ למעבר, אז יכול להיות שהריבון כאילו ייפול והוא לא יהיה... תחליט אתה אם חשוב לך שברגע הזריקה הוא ירוץ לצבע, או ברגע הזריקה ירוץ לריבון התקפה, או ברגע הזריקה ירוץ לשמור על שחקן ספציפי כדי שהוא לא יקבל את הכדור, או כל מה שאתה רוצה בהגנת מעבר, אתה מחליט. אבל מתי זה מתחיל? ברגע הזריקה. בסדר? ואם אתה יודע לנמק לשחקנים שלך למה זה חשוב שהם דווקא יעשו את זה ולא משהו אחר, אז אתה מאמן. אולי הם לא יסכימו איתך, אבל הם ידעו שיש מחשבה מאחורי הדברים. בסדר? אז אמרנו גם כיפים בפינות. אנחנו עדיין 12 שיש כבר פחות שחקנים. חצי המגרש. לא, 15-1. בזה אני הרבה יותר טוב מכם ואתם צריכים להשתפר. לא יותר חכם, לא בטוח שאני יותר מבוגר אפילו, בטח לא יותר יפה. אם אתם לא עושים את זה, אתם בייביסיטר. עכשיו, שלא יישמע לא נכון, זה מקצוע מכובד בייביסיטר, אפשר להרוויח בו יפה לשעה. אבל אתם באתם לפה ללמוד להיות מדריכי כדורסל. מדריכי כדורסל יודעים מה המטרה, נותנים דגשים, ואז נותנים משוב על הדגשים. זה מה שאתם נדרשים לעשות. האם השחקנים עכשיו ששמעו ממני את הדגשים, שמעו ממני משוב על הדגשים? זה מה שמעניין אותי. אני לא אתעסק איתכם בשום דבר אחר עד שלא תתחילו לעשות את זה. זה לא משנה איזה תרגיל, התרגיל היה מצוין. אתה גם הוכחת שאתה יודע לספור מ-5 עד 0. וזה גרם להם לרוץ מהר יותר. אבל הם לא עשו סלים. כי לא אמרת להם איך לעשות סלים ב2 על 1. אני אמרתי להם שכדי שיהיה יותר סיכוי לעשות סלים, הם צריכים לרוץ לסל ולרצות לעשות את הלב, ורק אם אי אפשר באוויר כבר לעשות את הלב, אז למסור. אז עשינו 5 סלים יותר. ש5 יותר מ-0 זה טוב. אבל אתם צריכים לדעת מה חשוב. בסדר? להגיד משהו? שדרוג, בבקשה. עשית שדרוג? לא, קראתי את המחזור פה. אבל אתה עוד לא מוכן לעשות את ה... עבודה? כן. בבקשה. מה חשוב לו? אני לא שאלתי אותך, אני שאלתי אותו. מה חשוב לו? לצאת מהר. לצאת מהר. כמה פעמים יצאנו מהר? 0. אוקיי. היה חשוב עוד משהו? אם היה חשוב לצאת מהר, למה עצרת אותם כל פעם שהיה צריך לצאת? אתה תקופה לא הייתה תקופה, שעצרתי יפה. לא יודעת מה לעשות. למרות שהסברת 3 דקות. אם זה תרגיל ממש מורכב, כמו הגנת מעבר 3 קבוצות, דקה, זה בסדר להסביר, ואז מתחילים ושוגים ומתבלבלים, ועוד מתחילים עוד פעם, ומתבלבלים שוב וטועים קצת. אם זה תרגיל ככה, נסה רגע להתרכז, אתה צריך להיות מסוגל בחצי דקה להגיד להם מה עושים. טוב, תחשוב רגע, כולם ייקחו איזה 3 דקות הפסקה, עוד 3 דקות אנחנו חוזרים. צריך הרבה אומץ לעשות את מה שאתם עושים עכשיו, אני לא מתלוצץ. זה מאוד מאוד קשה ללמוד משהו חדש ולשחק כדורסל או להיות נוכח באימוני כדורסל, זה לא כמו ללמוד לאמן. ואני יכול לתת לכם כמה תרגילים שאני רוצה וגם להעביר אותם בעצמי כדי שתראו איך אני עושה את זה, אבל בסוף, כדי ללמוד איך לאמן, אתם צריכים לאמן. ושמישהו ייתן לכם פידבק. ואתם צריכים לשמוע מה חשוב כשמאמנים ולקבל פידבק עד שתהיו יותר טובים בזה. ויש כאלה שמפסיקים ממש בהתחלה כי הם היו רוצים להיות יותר טובים, אבל הם לא.
והם אף פעם לא יהיו יותר טובים כי הם הפסיקו. ויש כאלה שממשיכים להיות גרועים עד שהם הופכים להיות בינוניים, אני בשלב הזה. ויום אחד, אם נתמיד מספיק זמן, אולי עם עוד איזה 10-15 שנה של ניסיון ושל למידה וזה, אני גם אהיה טוב. גם אתם. אבל אני רוצה להגיד לכם שאני לא מרוצה ממה שראיתי היום, לא כי נכשלתם, כי ההערות שלי הן אותן הערות. וזה נכון גם כשאני עכשיו מלמד בקורס מדריכים, אבל אני אגיד משפטים דומים גם לשחקן. גדול. אי אפשר שאני אעיר כל הזמן את אותם הערות. אתם צריכים להשתמש בהערות שאני נותן לכם, במשוב שאני נותן לכם, כדי להיות יותר טובים. קצת יותר טובים. קצת פחות גרועים. איך שאתם רוצים לקרוא לזה. ואני אומר את זה עם אהבת אין קץ אליכם בלב שלי. אני רואה שזה קשה, אני יודע שזה קשה, כי אני הייתי גם. זה קשה ללמד, קשה להדריך וקשה לאמן. אני עושה את זה כבר 26 שנה, אז ברור שיש לי ניסיון וזה קל לי. וברור שכל הפרוגרשנים וכל הדברים שחשובים יושבים אצלי בראש, כי לי יש מלא ניסיון ולמדתי. אבל אתם מקבלים משוב, אתם צריכים להשתמש בו. אם אתם יושבים בכיתה, ואני אומר לכם מה חשוב ביתרון מספרי, גם על חצי מגרש, גם על מגרש שלם, אני אומר לכם, אבל אתם לא משתמשים בזה כשאתם מלמדים, בשביל מה ישבתם בכיתה שם? מה שילמתם אלפי שקלים? אם אתם תהיו טובים בזה, תוך חודשיים אתם מחזירים את העלות של הקורס. ואולי אם לא יפטרו אתכם באמצע השנה הראשונה, אז תעשו כפול 3 או כפול 4 מהעלות של הקורס, בסך הכל תהיו שווה. אבל מי אמר שתהיה שנה שנייה? או 16. צריכים להשתפר. באתם לפה ללמוד. אם אתם שומעים בכיתה מה חשוב, זה כדי שתעלו על המגרש ותוכלו להגיד לאחרים מה חשוב ולתת להם על זה משוב. לא קרה היום מספיק. מצפה מכם ליותר. תראו לעצמכם שלא הייתי מצפה. טוב, הם לא יודעים ללמד. בסדר. נון. תבואו שנה הבאה. לא רוצה שתצליחו. זה אומר לכם מה חשוב. ואז נותן לכם לתרגל את זה. תגיבו. מי עוד לא התנסה בהדרכה? איתי או עם רונן? תרימו. נסעת כבר? נסעת? מתי? לא תרגיל גדול. מתי? הלכה בקבוצות. פה. פה, כן. כן? גלעד, אני עשיתי חצי כוח, אתה אמרת לי שאני אשתתף פעם אחרת. בשביל זה באתם לפה. בשביל להתנסות, בשביל לקבל משוב, להתנסות ולקבל משוב, אבל תתנסו עם איזושהי תובנה מאחורי זה. אם אני אומר לכם שאתם צריכים לתת משוב, ואתם לא נותנים משוב, שיהיה המשוב הכי זוועה בעולם, אבל תראו שאתם מבינים שאתם צריכים לתת משוב. אם אני אומר לכם שעכשיו הנושא הוא יתרון מספרי, זה לא ככה באף אימון כדורסל. לא עושים 1.5 שעה יתרון מספרי. למה עושים את זה ככה? כדי שלתוך הראש שלכם ייכנס קצת יותר טוב מה חשוב ביתרון מספרי, ותוכלו ללכת ללמד את זה את הקבוצות שלכם. אבל אם אני אומר לכם מה חשוב ביתרון מספרי, ואני לא שומע את זה חזרה בתוך האימונים שלכם, אז אתם לא יכולים להשתפר. ואני מצפה ליותר מזה. זה לא שיחת נזיפה. אני מרגיש שאתם חלק מהזמן קצת במין, לא יודע, קייטנה כזאת, או מחנה קיץ, שכאילו נחמד לכם לשבת בהרצאות, אף אחד לא צועק עליכם. ונחמד לכם לשחק אחד עם השני. תכיר אנשים, גם מענפים אחרים. וזה בסדר שהאווירה תהיה טובה. צריכה להיות. אין סיבה שלא.
אני עד היום זוכר חלק מהאנשים שהייתי איתם בקורס מדריכי קיץ ב-2006, ואנחנו אומרים שלום ואיזה כיף לראות אותך. חוץ מזה שהאווירה צריכה להיות טובה, אתם צריכים גם להתקדם. אתם לא תהיו ממש טובים שתסיימו, אתם תהיו מספיק טובים, אבל אתם צריכים ליישם יותר טוב. שיחה כזאת אני גם מסוגל לעשות לשחקני קצ"ל שאני מאמן, שהם באו כולם בבלבלות והם לא מסוגלים לעמוד רגע ולהקשיב לאיזה תרגיל עושים עכשיו, או שהם סתם אוסרים כדורים החוצה במקום לשים לב, או כל דבר אחר. אני מצפה ליותר. נשבע לכם, אני מצפה ליותר. לא בהשוואה לקורסים אחרים שהיו מדהימים ואתם לא. בהשוואה למי שאני כבר רואה שאתם. אני מצפה ליותר. אתם יכולים ליישם יותר טוב את מה שחשוב, ואתם יכולים ליישם יותר טוב את המשוב שכבר קיבלתם. חזרתי על זה מלא פעמים, שאולי כאילו באחת מהפעמים זה יצליח להיכנס. שאלות על זה או בכלל. מה היה חשוב לי היום? לא שומע. מבחינת אימון או מבחינת... מבחינת כל דבר שאני נראה לך שהיה חשוב לי היום. דגשים ומשוב. דגשים ומשוב. יישום מה שלומדים בשיעור. יישום מה שלומדים בשיעורים. בתוך. להעביר את המטרה של מה שאתה... דברים העיקריים, ניסית להעביר לנו את הדגשים האישיים שלך, של הקבוצה בקרחושין, של אחד הסכנות. נכון, אז גם לי היו דגשים של מה חשוב לי בהתקפת מעבר או במתפרצת, ורציתי גם שזה יצליח לעבור אליכם, מקווה שעבר. עוד? התפקיד שלנו שתצליחו. אנחנו רוצים שתעברו את המבחן ושתשתפרו בתור מאמנים, זה הניצחון שלנו. המאזן שלי בתור מי שמלמד סטודנטים בקורס מדריכי כדורסל, המאזן שלי זה כמה סטודנטים עוברים את המבחן. לא רק שלי, של רונן, של גיורא, של דן, של כולם. אבל זה לא בחינם, זה לא כאילו שילמתי לקורס, אני מקבל תעודה. אתם צריכים להתאמץ, אתם צריכים ליישם. בסדר? מחר לא נתראה, בכלל עד סוף השבוע לא נתראה, שבוע הבא כבר מבחן.